לבלום, זה הכוח הכי גדול של האדם. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? מה הגבורה הכי גדולה? לתת בוקס למישהו? הגבורה הכי גדולה שאתה יכול לתת לו בוקס, אתה לא נותן לו בוקס. בוא נראה אותך עכשיו. וואלה, זה בא לי להוריד לו אחד, אבל השם לא מרשה, אני לא מוריד לו אחד. ויש לי את כל האפשרות. וואלה, אגרוף שלי, אגרוף שני זה כבר התעללות בגביע. אתה רואה את הגודל, אתה רואה את המרחקים, אתה רואה אחד כזה שלו, זהו. זה... איך אמר מישהו פעם לחבר שלו, תשמע, עוד מעט אני אעשה לך על הארץ תישן, וחיה צער תחיה. אני אשכיב אותך, אבל... מה? שנייה אחת אני אפרק אותך. אם לא היראת שמיים והפחד שלי מהבורא, אוי לך מה שאני אעשה לך. אבל זאת עשו וחיו, אומר יוסף, את האלוהים אני ירא. אני יכול לעשות. אבל אני לא עושה, כי יש לי יראת שמיים. היראת שמיים, רבותיי, בולמת אותי. זה הכוח הכי גדול בעולם. אני מסוגל, ואני לא עושה. אני יכול להתנקה, אני לא מתנקה. לפני 3 שבועות הגיע אליי מישהו לישיבה. לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא. הוא מספר לי גם שהוא משתמש שהוא סקן, נרקומן, הוא משתמש בזה. הוא מראה לי איך שהוא מזיע והולך להתעלב, הוא חייב כסף. ביקש ממני הלוואה. הרב, תציל אותי, אני מתחנן אליך, אני אחזיר לך את הכסף. אתם יודעים מה זה נרקומן שאומר, אני אחזיר לך את הכסף? מה זה, תשמע, אני מרחם עליך כך. יום שישי אני פה, יום שישי אני פה. קח את תעודת הזהות שלי ערבות. לקחתי. אילן, הילד אלינו. אתמול הוא הגיע, סליחה הרב, אני ממש מצטער שלא הגעתי, הייתי בגמילה. אתה הצלת אותי. היום הוא בא, הביא לי במקום סכום איקס, אוסיף כסף. הוא אומר לי, אני אבטח לך שאני אתגמל אותך, אני אתגמל אותך. זה לא נשמע, קח את הכסף שלך, זה ריבית, לך מפה. מה ריבית? מה אי אפשר לתת? תרומה, תרומה. אמרתי לו, תרומה אחר כך, לא עכשיו. הלכה אסור באותו רגע לקחת את התרומה הזאת, גם תרומה אסור, זה ריבית. אמרתי לו, אתה רוצה, תבוא מחר, תביא תרומה, בלי קשר להלוואה, לך מפה. לא, מה הולך פה? משוגעים אלה. אנשים לא נורמליים. אנחנו לא נורמליים, נכון. הנורמלי היום זה המשוגע. אנחנו לא נורמליים. אנחנו מעל הנורמה. הנורמלי, נתתי 5,000, כך 6,000. נתתי 5,200. 5,000 ועוד 10 אגורות לא לוקח. כי דין פרוטה, כי דין 100. 10 אגורות הוספת, זה ריבית. דעו לכם רבותיי, אדם שלח אותך, אדם נתן לך הלוואה, 1.70 שקל. החזרת לו 2 שקל, עברת על ריבית. 30 אגורות, זה ריבית, מה זה משנה? 30 אגורות או 3,000 שקל, יש הבדל? תהיה פנאט! אז איפה נגמור? איפה נעצור? תגידו לי אתם.